בנות, יש משימה חדשה עבורכם. הרב חרטה שליטה, הרב הראשי לתל אביב, הודיע לי שמצעד הגאווה השנתי עומד להתחיל. ומה אפשר לעשות, דודו? אתן צריכות להבריח את ההומואים באמצעות ריקוד זרבל. זה יעזור? אולי. Gring, gring. Gring, gring. הלו? כן. כן? אוקיי. תודה. טוב. כן. תודה. ביי. זה היה הרב חרטה שליטה. הוא אמר שההומואים ברחו מתל אביב והגיעו לעיר ההומואים החדשה של ישראל, באר שבע. Yes!